نجحت قواتنا المسلحة في عبور قناة السويس على طول المواجهة. ده اللي يهمني الشعب الاسرائيلي يعرفه، ان هي حرب معركه احنا انتصرنا فيها، ما حصلش حاجه، ما احنا بنعترف ان انتوا انتصرتوا في 67 اللي فيها، لكن انتوا بتضحكوا على الشعب بتاعكم بتقولوا لهم ان انتوا انتصرتوا. احمد زايد ميكائيل اناليست فينانسي بمكصو نولد شنتين بلواد اخري ملحمه يوم كيبور. استاذ احمد زايد مؤسس المجموعه 73 مؤرخين، اهلا وسهلا بحضرتك. اهلا بيك. אבל כעבור 50 שנה נראה שהוא חי את ההיסטוריה שלה בכל רגע בחייו, כאילו הוא עצמו היה בשדה הקרב. الجيش المصري في الفترة الحالية رغم ان هو بعيد جدا عن الجيش الاسرائيلي في التفوق العسكري، لكن اخد خطوات قريبة جدا يعزز قدراته ان هو جاهز لحرب دفاعية ضد اسرائيل. احتمالات الحرب قائمة بيننا وبينكم، سببها او هيكون لمن يشعلها حكومة متطرفة بقرار أحمق يثير مش هقول استفزاز وغضب، لا، هيثير حروب في المنطقة كلها. يجسد هذا المؤرخ المصري وجهة نظر غالبية المصريين التي ترفض التطبيع مع إسرائيل وما زالت ترى فيها عدوا إلا إن قامت بحل القضية الفلسطينية. بتلعب بالدين، بيتم اقتحام المسجد الأقصى يوميا، الحرم الإبراهيمي بيتم اقتحامه، وإحنا دول عربية إسلامية عاطفية، فأنا بشوف الحاجات ده هيك. إزاي هتتوقع مني أن أنت حكومة متطرفة فجأة ما ممكن تقرر تهد المسجد الأقصى؟ هل أنت تتوقع أن إحنا كمصر هنسكت؟ عشان كده إحنا بنتسلح، عشان كده ده سلام بارد. النهاردة الجمعة 2 فبراير 2024 رحلة أبطال حرب أكتوبر من مجموعة 73 مؤرخين لخط بارليف. احنا دلوقتي الساعة 12 الظهر في نقطة عيون موسى، والناس بتتفرج تحت وبتتصور، واحنا بناخد من أعلى نقطة صورة للتاريخ. معانا 22 بطل من أبطال الحرب، ربنا يخليهم لنا. هنا كانت الصهاينة موجودين. בינתיים זה רק תרגיל. שתי דקות אליך, תגיד לי מתי לפי שאתה מוכן. אבל כולם כאן כבר מבינים, התרחיש שהלוחמים והלוחמות מציגים כאן, סמוך לגבול לבנון, יכול להפוך בכל רגע לאירוע אמת. המטרה לתרגל פינוי פצועים משדה הקרב תחת אש תופת של חיזבאללה הכי קרוב לגבול. כלקח ממלחמת לבנון השנייה, בבתי החולים הגדולים בצפון הכינו מתחמי ענק תת-קרקעיים שמיועדים לטיפול בפצועים שהגיעו לבתי החולים. הם מתמודדים בעצמם עם איומים, כמו בבית החולים לגליל שבנהריה, שם עשו קידוחים לאחר שעלה חשש ממנהרות חודרות של חיזבאללה, שמהן עלולים לצאת מאות מחבלי רדואן שהשתלטו על מחלקות שבהם מטופלים ואנשי צוות. אחרי השבעה באוקטובר חושבים כבר על הכל. ולא הייתי אומר שמתוח, אבל ברגע שנוצרו אינדיקציות כאלה, אנחנו נדרשנו לתת לזה פתרון מקצועי, וגם צוותי בית החולים
יחד עם צוותי הנדסה פיקוד צפון, הם אלה שעשו פה את החפירות שאתה רואה כאן, לאורך תקופה ארוכה, החדירו לתוך הצינורות ציוד ומכשירים, שיאפשרו לבחון את הרעשים האלה ולשלול. עד לאיזה עומק זה הגיע, אתה יודע? זה עשרות מטרים. עשרות מטרים פנימה. אנחנו נמצאים בעצם במתחם של 100 מיטות כירורגיות. יש ארבעה כאלה בבית החולים, כולם מחוברים במנהרות תת-קרקעיות שמאפשרות את העברת המטופלים לאתרי האשפוז השונים. תראה, מדינת ישראל במלחמה, זה התפקיד שלנו, זה המקצוע שלנו. אנחנו מתכוננים למצב הזה שנים, בוודאי בחודשים האחרונים. אבל עד כמה זה אופטימלי להישאר במתחמים כאלו למשך זמן רב? יש לזה מחירים. תשמע, יש שחיקה. המטופלים עצמם מרגישים את התנאים. אתה רואה את התנאים? הפרטיות משפיעה. אחד מתרחישי האימה שמהם חוששים בישראל הוא פגיעה אפשרית של חיזבאללה ברשת החשמל הארצית. גם לכך נערכים בבתי החולים. מאחורי שתי גנרטורים של בית החולים התת-קרקעי, שבמקום ממוגן, ויודעים לספק אותנו ל-72 שעות ולשמור על הערכות של... אני עוזב עכשיו את חאן יונס ברגשות מעורבים. מצד אחד שמחה גדולה, אנחנו כבר לא בתקופה של פוגרומים ששחטו, אנצו והתעללו בנו ללא תגובה. ברוך השם, החרבנו להם שטח עצום, הרגנו בהם עשרות אלפים של המלאקים. מצד שני, עוד לא הגענו להיות צבא מוסרי, וזאת המלחמה האמיתית של עם ישראל. כל השאר הסתדר אחר כך בקלות. מוסרי זה להבין שכל ערבי הוא חפץ חשוד. אולי הוא טוב, אולי הוא קצצה, אבל הוא חשוד. מוסרי זה להוציא להורג את כל המחבלים אחרי שחוקרים אותם. מוסרי זה לכבוש וליישב את כל חלקי ארץ ישראל, וכל מקום שנשאיר בו כן צרעות יתנקם בנו במוקדם ובמאוחר. ההבנה הזאת היא מצילת חיים. חייבים להבין את זה בשכל לפני שהאויב יסביר לנו את זה עם דם חס וחלילה. בהצלחה לכולנו, לכל עם ישראל, במערכה הגדולה והחשובה הזאת. בני משפחות החללים אינם מזים. אלפי הפצועים ונכי צהל אינם מזים. תושבי הדרום שחיים שנים כל כך רבות אינם מזים. אזרחי ישראל אינם מזים. וגם אני, אדוני ראש הממשלה, אינני עז. אנחנו לא נאפשר מצב שהחמאס ינצח פה. אנחנו שומעים את האיום של בן גביר, יושב ראש המפלגה שלך. הוא אומר, אם טובה עסקה כזאת, אנחנו לא שם. אז השאלה היא... למה נסתכל על זה בתור איום? לא, אנחנו לא אוקיי. מאיימים. אין זה? דבר שאנחנו רוצים יותר מלראות את החטופים חזרה הביתה. אוקיי. לא, איום... מה אוקיי. המחיר של להחזיר את החטופים? האם המחיר של להחזיר את החטופים הוא הפסקת הלחימה הזאת? אם זאת אומרת שמחר בבוקר יש עוד תיבה באוקטובר. אם הצבא יבוא ויגיד, אני יודע להיערך בחודשיים האלה טוב יותר, זה לא יעלה לי בהרוגים נוספים, ואחרי זה אני יכול להשלים את המשימה, קחו כמה זמן שאתם רוצים. אבל לא הפסקת הלחימה. זו העסקה, אם אנחנו רוצים אותם בחיים, או שנגיד, ניתן להם למות. ניתן להם למות שם עד האחרון, בזכותם נבנה את מדינת ישראל. על דמם, הם לא ביקשו את זה, הם לא רצו להיות הגיבורים האלה, אבל... החלטנו, כחברה ישראלית, כציבור ישראלית. זה או ה-136 אלה, ושוב, אני חושב שצריך להיכנס ולעשות ככל האפשר, כדי להציל אותם, אבל מולם אנחנו צריכים לשים אלפי אזרחי ישראל אחרים, שהם ימותו אחר. כרגע הבעיה בוערת, אסף, כרגע הבעיה בוערת עם 136 אנשים, שנלקחו מהבתים שלהם, נלקחו ממסיבה, נלקחו ממקום שהם לא התכוונו בכלל למצוא את עצמם בעזה, בסוף היום. מדינת ישראל צריכה הייתה למנוע את 7 באוקטובר. אנחנו פותחים עכשיו בפרטים החדשים על עסקת חטופים ודרישת חמאס, הדרישה המרכזית שלהם לשחרר את מחבלי הנוח במסגרת העסקה הזאת. סולימן מסעודה, אתה מפרסם את הפרטים.
נכון, מיכל סנואר, אמנם עדיין לא מחזיר תשובה רשמית, אבל דרישות מרכזיות כבר עולות במהלך הימים האחרונים, ואחת הדרישות היא בדיוק מה שאת אומרת עכשיו, ואנחנו מפרסים הערב, שחמאס דורש מישראל לשחרר את כל פעילי יחידת העילית שלו, מה שאנחנו יודעים כאן בשם הנוח'בה, שהשתתפו בטבח הקשה בשבעה באוקטובר. לפי גורמים המעורים במשא ומתן מיכל, הדרישה הזאת עולה כבר במהלך הפסגה בפריז, על ידי גם קטר וגם במצרים, ושוב במהלך שיחות בין המתווכים בימים האחרונים, אגב אני יכול להגיד לך שגם במהלך היום, כאשר אסמאעיל הנייה נמצא בקהיר ומנהלים שם את המסע ומתן. מה שאנחנו יכולים להגיד כרגע על עמדת ישראל מיכל, שמתקיימים דיונים, אבל עדיין לא התקבלה ההחלטה בהקשר הזה של לשחרר את הנוח'בה, וכפי שאמרת, אנחנו בשעות דרמטיות, סינואר אמור להעביר תשובה לישראל דרך קטר, זה מתעכב. סינואר שיושב עכשיו בבונקר וצופה בכם, ובחוויה שלו היום, כשהוא יושב בבונקר שלו וצופה בטלוויזיה הישראלית, הוא אומר לעצמו, אוטוטו אני מגיע לדופן. חברה ישראלית חוזרת לריב, מתפרקת, כל הקריאות, עכשיו, עכשיו, בכל מחיר, לעצור את המלחמה, צהל מרדד כוחות, משחרר מילואים. עוד קצת, עוד כמה נשימות, ואני מנצח, אני שורד. המדינה שאת מכירה, אולי לפני השבעה באוקטובר, היא המדינה שהערך העליון שמקודש בה הוא ערך פדיון שבויים. זו המדינה שאת רוצה לראות גם עכשיו. נכון. מתנהלת ככה. נכון, בהחלט כן. זה ערך שמופיע בתנ"ך שלנו. אני חושבת שצריך לקיים אותו בראש ובראשונה. מצד שני, שרים בממשלה מפעילים כל הזמן לחץ נגד עסקה, והכל נראה נורא שביר. אני מבקשת לפנות אל מר נתניהו, בבקשה. מר נתניהו, למפגינים שמפגינים בכניסה לכרם שלום, רק תדעו שאם אין אספקה לחמאס, אין אספקת מזון לשבויים. אנא ממך, עשה כל אשר ביכולתך. لا حول الله بعدك شب ترى والله حزنت عليك والله تأثرت لي لحظة أبكي מעבר ניצנה מרגע חסום איזה יופי איזה אלופים כל הכבוד Wake up, Americans. You're about to be pulled into a war with Arabs, with the Muslim world, and you're going to be made to believe that something horrible that happened to you was done by the Muslims. But it wasn't done by the Muslims. It was done by a wild card, the Israeli Mossad, that's cunning and ruthless and can carry out attacks on Americans and make it look like Arabs did it. That's the literal definition of a false flag. It ain't right that that's a false flag. That's not my conspiracy theory. That's a U.S. Army report. The day before, published the day before 9/11. Yes. You can call me any name you want to call me. That's a U.S. Army report. They warned us. They were telling us what Israel is capable of doing.
גאון. כולו, כולו, כולו. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.